שלום לכם, ערב טוב. השר בני גנץ חושף הערב, יש סימנים ראשונים להתקדמות במתווה חדש בעסקת חטופים. הוא מזהיר את חמאס, בלי מתווה כזה נפעל ברפיח גם ברמדאן. מיד פרטים חדשים על האופטימיות הזאת והתלכדות אינטרסים של כל הצדדים לקדם עסקה עד רמדאן. ומיד גם כל הפרטים על הפיצוץ המסתורי היום בדמשק שמיוחס לישראל. במקביל, בזמן שצה"ל מעמיק את התקיפות והפעילות במוקדי הטרור ברצועה, היום מותר לפרסום שמו של לוחם צה"ל שנפל בקרב בצפון הרצועה. סמל ראשון אברהם אובגן, בן 21 מנתניה, לוחם בגדוד 932 בחטיבת הנחל. יהי זכרו ברוך. אנחנו פותחים עכשיו בדברי השר גנץ לפני זמן קצר על התקדמות בעסקת חטופים. סולימאן מסעוד, אנחנו אליך עם פרטים חדשים שאתה מביא לגבי מה זה אומר וגם לחץ הזמן של כל הצדדים. נכון מיכל, אנחנו מפרסמים הערב שבימים האחרונים המתווכים קטר ומצרים מעבירים מסר לישראל, למוסד, לפיו חמאס מביע סימנים ראשוניים של התגמשות בשתי דרישות הליבה שראש הממשלה הגדיר אותן הזויות, שהם למעשה התבוסה של ישראל, הפסקת המלחמה וגם ריקון בתי הכלא מכל האסירים. גורם מדיני המעורב במשא ומתן אומר לנו, יש התגמשות, אבל זה לא התגמשות שתביא לעסקה כאן ועכשיו. כלומר, יש עוד זמן למשא ומתן שיתקיים בתקופה הקרובה, ותכף גם נגיד על זה מילה. מיכל, ישראל צפויה לקבל תשובה ב-48 השעות הקרובות לגבי התגמשות סופית מצד חמאס, ולפי המשא ומתן הזה יימשך, וגורם המעורה במשא ומתן אומר לנו, חלון הזמנים להגיע לעסקה הזאת זה עד חודש רמדאן, למעשה בשלוש השבועות הקרובים. והוא גם מספר לנו על האינטרסים שיש לכל הצדדים להגיע לעסקה הזאת. מצד אחד יש את חמאס שהאינטרס העליון שלו זה למנוע או לכל הפחות לדחות את תמרון ברפיח. ישראל למנוע הסלמה רב זירתית גם בעזה, גם באיו"ש, גם במזרח ירושלים וגם בצפון, וגם כמובן מדינות ערב שלא רוצות תסיסה גם אצלם בבית. אם תהיה איזושהי התקדמות ב-48 השעות הקרובות, כפי שאמרנו, משלחת ישראלית בכירה צפויה לצאת ביום שישי לפריז להמשך השיחות, אבל שוב, הכל תלוי מה יקרה ב-48 השעות הקרובות, והמסר שיעביר מחר ברט מגורג יועצו של הנשיא ביידן. בואי נראה דברים שאומר על המשא ומתן השר גנץ ממש לפני זמן קצר. יש ניסיונות בימים אלו לקדם מתווה חדש וסימנים ראשוניים שמעידים על אפשרות להתקדם. בזירת הלחימה אנו בפני פעולה ברפיח שתחל לאחר פינוי האוכלוסייה מהאזור. החשיבות של תיאור רפיח היא ביכולת לפגוע בכוחות חמאס הפועלים בה ובצורך לפרז את רצועת עזה. אם לא יהיה מתווה חטופים, נפעל גם בזמן הרמדאן. ועמיחי שטיין, אנחנו אליך, אתה מספר שאחרי שמודרו, הפעם גנץ ואייזנקוט מעורבים בהתפתחויות. נכון, שבני גנץ מדבר הערב על סימנים שיכולים להעיד שחמאס מתגמש, הוא אומר את זה כחלק ממקבלי ההחלטות, כי הפעם, בניגוד למה שהיה לפני כמה ימים, הפעם גנץ ואייזנקוט כן מעורבים בקבלת ההחלטות, כן מעורבים בשיח הזה לגבי האם לשלוח משלחת חדשה, האם חמאס באמת משנה את עמדתו, הם אכן מעורבים בדיונים האלה. נזכיר, לפני כשבוע, בעת שנתניהו קיבל את ההחלטה גם לא לקבל את המתווה החדש שהוצע לו, וגם לא לשלוח פעם נוספת משלחת לקהיר, גנץ ואייזנקוט רק הותקנו בדיעבד, לא היו בקבלת ההחלטות. כעת כאמור, לפחות כרגע צריך לומר, כי אנחנו יודעים שדברים יכולים להשתנות בקואליציה הזאת, גנץ ואייזנקוט אכן מעורבים בסוגיה הזאת של עסקת החטופים, וגם מעורבים בשאלה האם בסופו של דבר לשלוח משלחת ישראלית, האם תשובת חמאס היא מספיק התגמשות כדי שישראל תשלח משלחת חדשה בימים הקרובים, ולכן שגנץ אומר שיש סימנים של התגמשות, זה מאותת לנו לפחות מה הוא חושב לגבי התשובה לשאלה האם ישראל צריכה לשלוח משלחת או לא. עמיחי, תודה. ועוד על המאמצים להתניע מחדש את המגעים לעסקה בכתבה של עמיחי שטיין. לצד הדיווחים על האופטימיות בדרג המדיני שאפשר לקדם עסקת חטופים, באה גם האמירה הישראלית שהפערים עדיין גדולים. The negotiations are complex. Hamas is not close yet to zone of potential agreement. And we hope they will come back to reality.
בכירי חמאס לא דיברו על התקדמות וגם לא על קשיים חמורים. המסר שלהם היה, כשהתנאים שלנו יתמלאו, יהיה הסכם.